שלום, מועדים לשמחה וחג שמח. אז אנחנו כאן עכשיו בסרטון הכיפי הזה של הביוטי בוקס, וברגע זה אני אעשה תמונה. ועכשיו זה ביוטי בוקס של חודש אוקטובר, והודיעו לי שאני לא אקבל במארז הזה. אנחנו מחכות למעין. טאם בואי תתקרבי שנהיה אותו אותו גובה. הנה, אז הנה מה היינו שבאה לנו לסרטון. איזה כיף, רוצה לפתוח את החבילה? תראו איזה מארז מהמם, נכון? מוש הטקסטורה שלו משגעת. אז הודיעו לי שבגיליון הזה במארז הזה אני לא הולכת לקבל את הגיליון, כיוון שלא היה אפשרות לעשות את זה בגלל הקורונה הנחמדת שלנו. אז הנה מה, הנה תראה לנו מה יש לנו במארז. אוללה. יואו, איזה כיף. כבר יש לו ריח נעים. מריחה? נכון? אולי זה. טוב. אוי, גם זה מת... בוא נעשה רגע עוד תמונה שנעשה את ואני ביחד. הנה. טוב, תפתחי. תפתחי זה שהם יראו, או שאני אוריד את המצלמה. הנה, בסדר, אפשר להוריד את המצלמה. הנה, בסדר, מה, הנה אפשר להוריד את המצלמה? הנה, זה גלויה עם כל הדברים. בינתיים מעין תפתח ואני אקרא לכם מה יש בפנים. שמן הזנה לציפורניים. וואו, אני ממש צריכה את זה. לטיפוח ושימור ציפורניים יפות, חזקות ובריאות. ובדיוק זה מה שקניתי ממרינה. אז הנה עכשיו יש לי עוד אחד. מי פנים. אוי, איזה כיף, מי פנים. אני בדיוק צריכה מי פנים. כמו שראיתי לכם סרטון של הפילינג שלי. אז הנה בדיוק עכשיו הוא הולך להיגמר לי. יוסי ביטון, שימר נוזלי. שימר נוזלי במרקם כתיפתי חדש, קל ונוח להזנה, בעל עמידות גבוהה, מתייבש במהירות ואינו מלכלך. פורמולה נבדקת תרמונולוגית, נמצאה כפתרון מושלם לשימוש להברקה והערות. תוספת סיליקונים. וספרי לקיבוע איפור הפנים, מושלם, מושלם, מושלם. איזה יופי של קרוליין, איזה כיף. ויש לנו ירין שחף, מפנק אותנו באודם מאמן, ספטון קרמי עשיר בלחות, עשיר בפיגמנטים, יצירת גוון אינטנסיבי ומדויק. מברשת שיער מעוצבת בסגנון שייש של טאץ'. אוקיי, אז יאללה, בואו אנחנו עכשיו נפתח את זה. הנה, תראו את המארז היפה הזה. גם קצת אדם. איזה כיף. הנה השמן הזונה. אז הנה השמן. זה נראה כאן גדול. לא, אבל את האמת. את האמת זה בסדר. זה בגלל של הזרת שלי. לא, נראה לי קצת פחות. אבל זה מאוד שימושי. אני אגיד לכם סוד, שבצילומים של הקולקציית חורף, אז הייתי צריכה לעשות מילוי ולא היה לי זמן לעשות. אז קניתי את השמן הזה ושמתי אותו מסביב ככה, כמו שמרינה אמרה לי, והנה, כמו שאתן רואות, ואז זה ממש ממש חידש לי את המראה של המילוי לציפורניים, וזה היה נראה ממש ממש טוב. אז הנה, יש לי כאן את השמן הזה, ואני ממש, הנה, כמו שאתן רואות, אין לו ריח. לא, אין לו ריח, אבל זה נותן כזה חידוש, נראה? יפה. כאילו מורח על זה, זה מרקח כזה את האור מסביב, זה יוצר מראה, טועה? היא שמה לך את זה גם? כן. יופי. אז יש לנו את השמן הזה, חמודי כזה, שזה יהיה לנו בתוך הארנק. מקסים, אני בדיוק קניתי את זה ממרינה, אז אם את רוצה, את יכולה את זה גם. טוב, אז יש לנו גם את זה, הנה השפתון של, מי זה? ירין שחף, אוקיי. בואו נפתח אותו. נראה איזה צבע קיבלנו, כי נראה, אוי, זה יפה, אהבתי את ה... תראה, זה אותו דבר, הקופסה והזה. וואו. וואו, זה מעליף. אני אוהב את הריח שלו. אוקיי, זה צבע ממש יפה. הנה, צבע חום. נייס. מה עוד יש לנו, מייני? ספוילר קיבוע איפור הפנים. איזה... כיף, אני הייתי צריכה את זה, ספוי לקיבוע איפור. הנה, בדיוק זה מה ש... את רואה, הנה, את זה מה שקניתי. קניתי בדיוק את זה, שזה מין כזה מסתובב, ואפשר לתת לנו את השומניות הזאת לציפורניים. נראה? וואי, מושלם, מושלם. בעצם, אחרי שאנחנו מתפרות, אנחנו מתיזות על הפנים, זה מקבע את זה, ולי זה מצוין, כי אני בשעה 6 בבוקר מאופרת, ואני מנסה שהאיפור יישאר לי עד הערב, אבל... הוא לא נשאר, אז אולי זה יעזור.
מה עוד? מה זה? זה המי פנים, נייס. סדרת הדבש. מי פנים, איזה כיף. מי פנים, אינו תכשיר איכותי. לא, לא, לא. השלמה בטיפול בחלב פנים. סדרת הדבש, יש להספיק מי פנים על גבי צמר גפן. לנגב את תנועות קלות את אור הפנים, יש לי מנה עם מגע באזור העיניים. יפה, גם הגודל שלו גדול ושימושי. גודל מלא, איזה כיף. זה היה פתוח. אולי, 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 וואו, בי קוסמיק. שימר. של יוסי ביטון. איזה מהמם. אז השימר היפהפה הזה, נראה לכם, גם מברשת. איזה כיף. אני לא קשתה. טוב. לי יש מברשת. הנה, אמרו שזה, הנה. אז השימר, הנה, נראה לכם את הפיגמנט שלו. פיגמנט כזה שזוף, כמו שאתם רואות יפה. אני מאוד שמחה שהבאתם לי את הכאה, כי אני רואה שיש כאן בהיר וכאה. אז את השימר היפה יפה, אז אנחנו שמו טיפה, טיפה, טיפה. כאן. כאן. הנה. נתנת כזה מראה שזוף. ואני אוהבת שזה נמרח. מקסים. מקווה שרואים את זה מספיק בסרטון. יפה, מיין, רואים? אתה רואה לצאת עליי? כן. כן. יופי, אז זה של יוסי ביטה. מה עוד? זהו! לא, יש מברשת. איך המברשת? יש את אלה. יש גם את אלה. בחינם. זה הכל, זה מה שיש לנו במארז אוקטובר של ביוטי בוקס. תודה רבה רבה לכם, מגזין את. המגזין שלכם מאוד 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 חסר, כי הוא יפה, כיפי, אופנתי, ואני הכי הכי אוהבת שאין שם הרבה יותר מדי דעות פוליטיות, אלא הוא מתעסק נטו. בפאשן. אז שיהיה לכם חג שמח וחול מועד מקסים ותשמחו בחג הזה. זה המצווה הכי הכי חשובה. ביי ביי.